יש קליפות, יש את קליפת השמאל וקליפת הימין. בפרשה הזאת אנחנו דנים בקליפת השמאל, אבל לא להגיד שהשמאל הוא דבר רע. זה השמאל שרוצה להנציח את השוני, להעמיד אותו בניגוד לאחדות. נותנים לילד פאזל ומפרקים לו אותו. למה אתה מפרק לילד את הפאזל? הוא אומר, כי אני רוצה שהילד ילמד לחבר. למה נתנו לנו עולם נבדל ונפרד? כדי שנלמד לחבר. אדם רגזן זה מכיוון שהוא לא מעריך באופן אמיתי את היחד. לכן בן אדם צריך לראות שהרוגז בא לאדם מכיוון שהוא במחלוקת מתוך גאוותו. הגאווה גורמת למחלוקת. כשאדם בא ללמוד את התורה כעבודת נפש, אז הוא מבין אולי נגיד את זה, לא, נגיד את זה. כשאדם מסתכל על העולם, אז כשהוא רואה את חברו, אז הוא מקיש משהו בתוכו. כשאתה במחלוקת עם עצמו, אז הוא לא תופס את האחדות עם חברו. אבל אם חברו מקיש בו איזושהי דעה שונה, ויש בו עכשיו שתי דעות, אז הוא מתרגז. אבל אם הוא אומר, רגע, אם חברי אמר לי דעה אחרת, ושמעון דיבר עם ראובן, אז ראובן אומר, רגע, שמעון מייצג את שמעון שבתוכי, אני בתוכי יכול לחבר בין שמעון לראובן? אני יכול לחבר בין זה שהבורא עושה את הכל, אבל גם אני צריך לפעול? אני יכול לחבר בין זה שאני רוצה שחברי ייתן לי, והוא רוצה שאני אתן לו? אני יכול לחבר בין שני הדברים האלה בתוכי? בין השפעה לקבלה, בין ימין לשמאל, בין אמונה לידיעה, בין הכל צפוי והרשות נתונה, בין בורא ונברא, בין נתינה והשפעה, זה התפקיד שלי בפנים. כל מה שאנחנו מגלים את המחלוקת מבחוץ, זה כדי שנעבוד בתוכנו פנימה ליישב את המחלוקות. רוב בני אדם, במקום ליישב את המחלוקות הפנימיות, הם נשארים איתם כל הזמן, והם חיים, למרות שהם מאמינים ומבינים משהו, הם חיים דברים אחרים. והם אומרים, אין לי כוח, עוד מעט, לא עכשיו, וזה גורם להם לחוסר האחדות פנימית. וחוסר האחדות הפנימית הזאת, כי הם לא באים לתקן, אז הם נשארים במחלוקת, ואז הם צועקים על אחרים, על זה שאחרים לא בסדר.